שלום לכם, עם ישראל, שתבח שמו לעד, הנה, הילולה של בבא סאלי, שתבח שמו. בבא סאלי היה מלומד בניסים, מכל התחומים, העיקר לזכות תמיד, שהצדיק חי וקיים, חי וקיים כפשוטו, והצדיקים לא נשארים חייבים, אם עושים בשביליהם, הם מחזירים כיף וכפליים. לכן ממש זה הזמן, תחזק בזכות הצדיק בבא סאלי בעניין הזה שבקש בזכותו בגן אין לעשות לכבוד נשמתו הקדושה שכל אחד צריך ישועות ורפואות. יש לנו כזה צדיק, כי הצדיק הוא פועל ישועות.